אז מגיע.
Alessa!
Ça va, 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 ça va,
עדן פה, עדן פה! גדול דני, גדול עדן! יגעת! לא נורא, לא נורא, לא נורא! לא נורא! יאללה, לא נורא! יאללה, לא נורא! יאללה, דני, דו דני! דו דני! שלך, שלך. רגוע, ליה, רגוע. יופי, דני! יופי, דני! הלאה, עוד קצת, באחריות, הלאה! שבע. קפמן! על הסיוון! על הסיווני! על הסיוון! על הנוי! אורי, אורי! על הקטע מהצלפון, קדימה! על הנוי! על הנוי! זה פה, כאן! על הסיוון! טוב מעיין! על הסיוון! אל היד, אל היד! נרזת! בוב דסי! עובדת, עובדת, עובדת,
טוב. Yes! Yeah.